אנחנו אומרים שלום לניצב משנה בדימוס אבי וייס. שלום אבי. שלום וברכה לך ולכל המאזינים. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, וצוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה, ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו, חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. תור מרואיין שאני, לפחות אצלי, מקבל זכויות יתר. בוא תחליט אתה, מה הנושא הראשון שאתה רוצה לעסוק בו? בבקשה. אני רוצה להשלים משהו שנמצא לפני אלי ציפורי, וזה הנושא של חלומות של אנשים שלא בקיאים בעניינים שרוצים שווינטר, תת אלוף וינטר יהיה או רמטכ"ל או שר הביטחון. יש בעיה חמורה בעניין הזה, אנשים שכחו, יש חוק צינון, ויש לו חוק צינון של שנה, והוא עדיין אגב לא השתחרר. יכול להיות שהמערכה בלבנון היא תיפתח. לא, אתה בטוח שנה בדרגה שלו? הוא לא הגיע לאלוף. הוא אלוף? עופר וינטר הוא אלוף? לא, הוא תת אלוף, זה שנה. תת אלוף זה שנה? טוב. כן, אז הוא יכול לשנות את זה על ידי כך שהוא יבקש מוועדת ההיתרים, שבראשה עומד שופט מחוזי בירושלים, לקצר את זה או אפילו לבטל את הצינון, אבל בגלל שזה עניין משפטי, אז אנחנו יודעים שהדיפ סטייט יכול להתערב ולקלקל את העניין. מה הוא כן יכול לקבל? יכול לקבל ניצב במשטרה, או תפקיד בכיר אחר בשירות המדינה, בתחומים ביטחוניים. אז זה לגבי העתיד שלו, שאנשים לא יחיו באשליות שזה כל כך פשוט להקפיץ אותו לתפקידים. לא שהוא לא ראוי, הוא ראוי בהחלט, אבל המגבלות והדיפ סטייט יעמדו בדרך, והדיפ סטייט שולט בכל. היום אנחנו גם ראינו פרסום איך שהם שולטים בנוח'בה, לא רק דרך הלהב 433, שזה, דיברנו על זה בעבר, אלא גם בבתי הכלא הצבאיים. יצאה היום תגובה של הפרקליטות בשמה של מיארה לבג"ץ בנושא של הקלות להחזקה של הנוח'בות, ומתברר שמקילים עליהם. יש כרגע במתקנים הצבאיים 700 נוח'בות, והם במקום להעמיד אותם בפני בית דין צבאי, אז משחקים איתם בנדמה לי בתהליכים אזרחיים. אבל אני לא אגע בזה, אגע בנושא הרבה יותר חמור. בנושא החמור, וזה התחלתי אצלך לפני 3 חודשים, ובו דיברתי על כך שהמרגל הסודי פגע בפעילות של שחרור חטופים ואיתור המטה של החמאס. חמאס, ג'יהאד איסלאמי היו באותו מטה. ואני בשידור הקודם, שזה היה אצלך לפני 3 חודשים, ידעתי את המידע שנחשף אתמול על ידי אריאל כהנא מישראל היום, וגם הוא שכפל את זה, והרבים שכפלו את זה בהרבה מקומות. בוא נבקש מההפקה, יש לנו את הכותרת הזאת של אריאל כהנא, אם יש לנו אותה נשמח שתשימו לנו אותה, תמשיך בבקשה. בעצם מה אריאל כהנא פרסם, בוא תתן לנו קודם את הדיווח שלו. הוא פרסם דווקא סיפור שלו, זה סיפור של מישהו אחר. דווח על ספר שיצא, נכון? נכון, ספר של עידו נורדן, בשם בעל הבית. הספר הזה פורסם לפני 3 ימים, ובספר הזה יש כמה חשיפות מאוד חשובות. אני לא יודע איך הצנזורה העבירה, כי אני לא העזתי בשידור אצלך לדבר על העניין הזה. בכל אופן, ההכחשה של דובר צה"ל שהייתה אמש, הייתה לא נכונה, ואני קובע באופן חד משמעי, שמה שפרסם נורדן ואריאל כהנא אחריו, היה נכון, היה מידע ספציפי שמטה של החמאס והג'יהאד האיסלאמי, עם החטופים האיכותיים. מה זה חטופים איכותיים? זה חיילים וחיילי צה"ל, היו מתחת לבית חולים שיפא. ואני רוצה להזכיר, הגיעו לבית חולים שיפא אחרון בתור,
ואז הם, מכל בתי החולים, ואז הם הצליחו לברוח, וזה איבדו את המומנטום הזה, כי הגיעו לשם אחרי כמה חודשים, אבל בזמן אמת ידעו את זה, והפעולות האלה בוטלו, לא רק שהם בוטלו. רגע, אז בוא נסביר את זה, שנייה אבי, אנחנו צריכים לעשות את הדברים שכולם יבינו, ואז תוכל להסביר. בעצם מה שהכותרת של אריאל כהנא, אם אני מקריא אותה, קבוצת חטופים מוחזקה על ידי חמאס במתחם בית החולים העזתי, תוכנית חילוץ נועזת, התגבשה על ידי שייטת 13, יממה לאחר 7 באוקטובר, כלומר יום למחרת שמחת תורה, היה להם תוכנית חילוץ, והגיע לשולחנו של מפקד אוגדה 98, כך מגלה ספר חדש מאת עידן או עדן נורדן, ואומר פה 2 אלופים תמכו, שזה לכאורה אלוף פיקוד דרום ומפקד אוגדה 98, כמו אלוף פיקוד עומק, לא זוכר עכשיו, הרמטכ"ל הכריע כי המבצע לא יצא לפועל, והוא לא שיתף את הדרג המדיני. כלומר, בעצם, לפי הכותרת הזאת, התרחש פה אירוע, כי באים מפקדים בכירים בצבא, אומרים בוא נעשה מבצע לחילוץ חטופים משיפה, הרמטכ"ל לא מאפשר, והוא לא מעדכן את הדרג המדיני. עכשיו, דובר צה"ל מוציא תגובה, לא היה מידע קונקרטי על מיקום חטופים, זה גם מתפרסם היום בחדשות של רשת ב', אתה יכול להרגיש בנוח. עכשיו, אתה אומר, אריאל כהנא לא בדיוק כלל הסיבה הנכונה, אז בוא תן לנו עכשיו איך אומרים, את התוספת שלך, אבי. לפני שאני אגיע לסיבה הנכונה, אני אחזור לעניין עם עדכון הדרג המדיני. אני רוצה להזכיר, עם עדכון הדרג המדיני, היה לנו גם בשבת השחורה, אבל גם היה בימים האלה, באופן ספציפי, ואני מתכוון למרגל הסודי. המרגל הסודי, החשיפה שלו, הייתה על ידי חבר כנסת אלמוג ועל ידי שאני עזרתי לו, ועד שחבר כנסת אלמוג פנה אישית, בערך חודשיים לאחר השבת השחורה, הוא פנה לנתניהו, ראש הממשלה, לראש המל"ל, צחי הנגבי, פנה אישית לשר המשפטים, יריב לוין, שהיה אמור לדעת, כי החקירות שלו והפרקליט מלווה היו מהפרקליטות, לשר הביטחון לאומי, שהמשטרה, להב 433, חקרו את המרגל הסודי, וגם פנה לחברת הקבינט מירי רגב, איש מהם לא ידע שיש סיפור של מרגל, לא ידעו, הסתירו מהם את המעצר וכל התהליכים שקרו סביב הרגל, הסתירו מהם, במשך חודשיים הם נודע להם את זה מחבר כנסת אלמוג, זאת אומרת לא רק את הביטול של המבצעים, הסתירו את זה שהיה מרגל באותו זמן. עכשיו לא סתם היה מרגל, והמרגל הזה, ואני שלחתי לך את החומר וגם אני אציג את זה, וזה מסמך שהפרקליטות בעצמה פרסמה, וזה נמצא בידיך, ואם תוכל לצרף את זה לחלק הכתוב, ובו נכתב שם בסעיף 19, וזה בחומר שפרסמה הפרקליטות, לא אני, ואני מקריא. רגע, אבי, רק שנייה, אבי, רק רגע, בהפקה, אם אפשר, גם את הכתובית הזאת, לשים לנו על המסך, ותוך כדי אבי יקריא. בבקשה, אבי. נכון, בהמשך למצגי השווא שהציג בפני באותו יום, הגיע נאשם המשמש ראש לשכה של, ביקש לכתוב מסמך שיסמיכו לבצע פעולות שונות. לבקשת הנאשם, מישהו פתח את פורמט במחשב באמצעות שם המשתמש שלו, והנאשם כתב אסמכתה מאת קצין X, שכותרתו מסמך מינוי על שם סרן במיל, ותוכנה אני מאשר שסרן במיל ימונה לקמב"ץ משימות ומבצעים מיוחדים בחמ"ל פיקוד דרום, וזה נחתם על ידי אותו קצין וקיבל את המינוי הזה. לא עבר יום, הנאשם פנה לקצין אחר, ביקש להשתמש במחשב פעם נוספת, הוא אפשר לו וערך מסמך נוסף שהכותרת שלו כתב מינוי על שם סרן X ותוכנו אני מסמיך את סרן מספר אישי לפתוח תא מיוחד בחמ"ל וכן לשמש כמפקד אתה לשמש זרוע ארוכה וחשאית וכן ליזום משימות מיוחדות פורצות גבולות במרחב, כנראה שזה מרחב עזה, בסמכותו של הנ"ל לגייס כל חייל וקצין למילואים מכל יחידה ולכן להשתמש בכל יכולת נדרשת על מנת לבצע את המשימות. ואכן הוא היה שם, כן, ופעל בנושא הזה ואסף מידע בנושאים האלה, ויתרה מזאת פורסם ב-13, לא אני, פוסט שהבחור הזה העלה, והפוסט הזה אני יכול להקריא כמה שורות באנגלית, את 9:30
I was at the IDF Special Operation Headquarters, where Israel more complex operation for its special units are planned. I know crucial it's the first few hours and they are. הוא אומר שאנחנו נעשה את הכל, והלכתי ליחידה מסווגת, כנראה שהתכוון אז ל-13, שייטת 13, ואנחנו בקרוב נעשה את הפעולות האלה שעושים, וזה מאוד חשוב שאנחנו ננצח ונקה את החמאס, ואני מקווה שכל ידידיי יתמכו בי, והיחידות המיוחדות האלה מסוגלות לעשות. וזה פוסט שהוא פרסם, נעלם מהרשת, גם מראה שאם השאירו את האתר שלו, והאתר שלו עד היום קיים, זאת אומרת שגם החקירה הייתה רשלנית, כי הסתירו דברים אחרים. אז אני חוזר מה שהיה לנו כאן. בזמן הכי קריטי, שבו תכננו את הפעולות המיוחדות, כדי להגיע לצמר את החמאס, הג'יהאד האסלאמי, ולחטופים, ואכן אני מאשר, אני ידעתי את זה כבר לפני כמה חודשים, לפני הספר, ממקורות אחרים לגמרי, לא מעידו נורדן, סליחה, שפרסם את הספר, הוא היה שם, אני שמעתי את זה מכיוונים לגמרי אחרים משלי, וידעתי שאכן זה מידע נכון, וההכחשות של דובר צה"ל, הם מטעות את הציבור, והם חלק מאותה הטעיה והסתרה של המרגל, וכל הפעולות האחרות שמסתירים אותם סביב המחדל. אז אני אומר, ברגע הקריטי הזה, הבחור הזה קיבל סמכות, לנהל את הפעולות המיוחדות, לא יודע איך נתון לסרן, שזה תפקיד של אלוף, אבל זה מה שהיה, והוא ישב שם בישיבות, עם שר הביטחון, אגב אם שמת לב לא הזכרתי בשמות, מי שלא ידע, שר הביטחון ידע, למה הוא ישב איתו בישיבות, וגם הצטלם איתו בישיבות, ומי עוד ידע כמובן ראש השב"כ, שהיה שם בישיבות, וראשי המוסד, שהיו שם בישיבות, והם דנו בנושאים האלה, והוא באותו זמן מקליט, מצלם ורושם גם במחברת את המידע הזה, והוא נתפס רק ביום חמישי, זה גרם לביטול של הפעולות. אנחנו מדברים פה על פגיעה נוראית בביטחון המדינה, פשוט נוראית, והחשיפה הזאת של הראל קהנה אחרי עידו נורמן, לא רק שפגעו ביכולת לתפוס חטופים ולחלץ אותם בזמן אמת, ואז הם היו, אלה שהיו שם היו חיים, בהמשך בגלל המלחמה וכל הבלגן, אז אנחנו רואים שהם מחסלים אותם בכמויות, עוד מעט לא יישארו, לפי דעתי אין אפילו, החמאס אמר שאין 33, אבל יש לו 33 חיים או מתים, זאת אומרת, זה אולי יש שתי ספרות, אין שתי ספרות של חיים היום. אבל תן לי לחדד איתך, אבי, תן לי לחדד איתך, אתה טוען, אריאל קהנה מביא את הספר הזה ואומר שהרמטכ"ל מנע את הפעולה של החטופים, ואתה, מה אתה אומר? אתה אומר שהמרגל הזה מנע את הפעולה להצלת החטופים? לא, החשיפה של המרגל, כל התהליך הזה, שנתנו לאיש הלא מתאים, לנהל ולתכלל את הפעילות הזאת, ולהיות במרכז של קבלת ההחלטות של הפעילות הזאת. ומה? ואיך זה עצר את הפעולה לשחרור החטופים? איך? מה זה עצר את זה? איך? מה הוא עשה? סליחה, ברגע שהחומר הזה יצא החוצה, אי אפשר לקיים פעילות כזאת חשאית. זה ברור לחלוטין, אף אחד לא יקיים פעילות חשאית, שאתה לא יודע לאן המידע יגיע. וזה, לאן המידע יגיע, זה שערוריה בפני עצמה, וחבר הכנסת אלמוג עומד להגיש על זה עכשיו פנייה נוספת לעליון, כי מרחו אותנו, בתשובה שאם אתה רוצה אני אקרא אותה, אבל מרחו אותנו, אנחנו לא יודעים האם אלה שהעבירו אליהם את המידע, וזה לא אחד ולא שניים, מה הם עשו עם המידע ולאן הוא הגיע. וזה ברגע שלא ידעו, בתפיסה שלו, בתפיסה של המרגל, לאן המידע הזה הגיע, אי אפשר לקיים פעולה, כי אתה לא יכול לעשות פעולה שאתה לא יודע, אולי הצד השני מכיר את המידע הזה. אז זה בעיה חמורה מאוד שקרתה בשבוע הראשון של המלחמה, בשבוע הכי קריטי של המלחמה, בשבוע שבו אלוף בריק רץ לנתניהו כמה פעמים, הוא סיפר 6 פעמים, כדי לשכנע אותו לא לעשות עכשיו את הזה, כי הכוחות לא מוכנים. הכוחות של הצבא, הסדיר והמילואים לא היו מוכנים, זה נכון, אבל הכוחות המיוחדים, זאת אומרת, ימ"מ, שייטת 13, סיירת מטכ"ל וכו' וכו', כל היחידות הקומנדו, היו מוכנים, כי הם מוכנים כל השנה, כי הם מוכנים גם לאירועים רגילים. אז היחידות האלה היו מוכנות והיו יכולות להגיע, אגב שיפה הוא לא רחוק מהים, לכן דיברו פה על שייטת 13 שיכולה להגיע מהים. אז הסיפור הזה של המרגל, שהוא היה בסנטרום של הפיילה, בצנטרום של הפיילה ישב מרגל, שידע על כל הפעולות המתוכננות האלה שיש בספר,
זה דבר שלא יאמן. לא יאמן שככה תתנהל במדינת ישראל. נשאלת פה שאלה שלדעתי לא תוכל לענות עליה, אבל בוא נשאל אותה. שואלת רינת עשור, בבקשה תגידו מי הפעיל אותו. ובאמת השאלה הגדולה היא, בעצם מי הפעיל אותו? לא אתה יכול להגיד שם, אם אתה מן הסתם לא יכול להגיד שם, לפחות תן לנו מאפיינים מה ידוע לנו, אם ידוע לנו. כן, יאבי, בבקשה. אני יודע, אבל זה אני לא יכול להפעיל את אתה יודע מי הפעיל אותו? אתה יודע מי הפעיל אותו? כן. וואו. בטח, מה זאת אומרת? זה לא מעכשיו, זה כבר, דיברנו על זה לפני כמה חודשים. יותר מזה, העובדה שהפעילו תרגיל של חקירה הזויה על חבר הכנסת אלמוג, אגב היום הפעילו תרגיל כזה על טלי גוטליב, אם אתה רוצה אני אגיד על זה מילה, אז העובדה היא שהפרקליטות עושה את הכל כדי לסתום את הפה שלנו ושל אלה שיודעים, ויש כמה שיודעים, היא אות ברור מאוד שאנחנו הגענו לאמת. אני יכול להגיד לך במאמר מוסגר אחר ששייך לנושא רוגלות, שזה גם כן פרשה, אני בתקופה האחרונה קראתי 16,000 מסמכים שהם רגישים ביותר בתחום הזה של הרוגלות. אני יכול להגיד לך שבתחום של הרוגלות מרמים את עם ישראל, מי מרמה? מי היועמ"ש ומטה. מרמים אותנו במשך שנים מרמים, ויש לי את המסמכים של הרמאות הזאת. זאת אומרת, צריך להבין שאנחנו נמצאים במצב שהדיפ סטייט מטעה את הציבור ומסית את האש מעצמם, לא סתם מעצמם, מסית את האש מאלה שאמורים לשלם ביוקר על המעשים האלה, והם עושים את הכל שלא תהיה חקירה. אני יכול להזכיר לך שבנושא של המרגל קרה דבר מאוד מוזר, החליפו לו עורך דין, והעורכת דין הנוכחית היא במקרה פתאום הגישה בג"ץ שמבקר המדינה לא יחקור את השב"כ. אני יכול להרחיב בעניין הזה, זה בג"ץ מאוד מוזר בשם תלונת אומץ, שפתאום היא כתבה בג"ץ שלמה המבקר המדינה רוצה לחקור את השב"כ. מה זה בכלל עסקה? אז כשאתה מחבר את הדברים ואתה רואה שגם נדב ארגמן עומד בראש בג"ץ אחר שהגיש נגד ועדת הרוגלות, אתה רואה איך הדברים ככה מסתדרים להם. השב"כ לא רוצה שאיש יחקור את הסיפור הזה, וזה די ברור. אם יחקרו את הסיפור אז יגלו את כל הפשלות שהיו שם, את חוסר איסוף המידע על ידי השב"כ, את כל הטיוחים, את מה שנעשה למרגל, למה הוא נהיה לא נורמלי ועכשיו הוא מאושפז בבית חולים לחולי נפש והעלימו אותו, ולמה שיקרו, למה העלימו את זה שהוא היה בפרקליטות, עורך דין שהיה בפרקליטות, והכי בכיר היה אצל לוין, אצל המשנה ליועמ"שית, והעלימו את כל הפרטים הכי חמורים שנוגעים אליו. ואני רוצה להדגיש בנושא הזה, וגם אלמוג אמר את זה כמה פעמים, אנחנו לא מאשימים איש בבגידה, חס וחלילה שלא יעלה על דל שפתנו דבר כזה. אנחנו מדברים על מחדלים, אנחנו מדברים על טעויות, אנחנו מדברים על שקרים אולי, על דברים שהם בתחום של ההתנהגות הציבורית של בעלי תפקידים. זה מה שאנחנו מדברים, אנחנו לא אומרים שום מילה, כאילו מישהו בבעלי התפקידים עבד בשביל החמאס או תכנן בשביל החמאס או אישו את הכוחות כדי שהחמאס יעשה איזה פשיטה קטנה וזה ישתבש, כל מיני קונספירציות רצות ברשת. בשום פנים אנחנו לא אומרים דבר כזה, ושלא ייתן מי שרוצה לפרש אותי שזה לא יצא מפי, ולא רק שיוצא, אני מכחיש מכל וכל, וגם אני הכחשתי אפילו בנוכחותך שמדובר באיש שמאל, זה לא איש שמאל, זה איש ימין, הוא היה להתפקד נדמה לי מאי 19 לליכוד. אז העובדות הן מאוד ברורות, אני מכיר את העובדות, אבל אני לא יכול לדבר כי יש צווי איסור פרסום, דלתיים סגורות וכדומה, וזה בסוף יצא, לא יעזור. אתה רואה שהקטע הזה של השבויים בשיפה עם צמרת החמאס פתאום יצא, אני ידעתי את זה לפני מעל 3 חודשים. תודה רבה לכם הצופים בבית שהייתם איתנו בשידור החי הזה. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא ניסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת והיא בשום מה נמצאת בשמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי הון מרכזיים.
זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות סערות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל מיליון שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר. ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם. למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק, אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13 אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים יימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו, כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.